גילה היא שכונה אחת הגדולות בירושלים, כן? זה לא איזה שכונה קטנה, זה כמו מועצה מקומית גדולה. ויש שם, אז אמרנו, תחבורה ציבורית מאוד מאוד רחבה וענפה, ובעתיד כבר התחילו לחפור את הקו הירוק של הרכבת הקלה. זה קו שהולך, שהוא כרגע נסלל, והאמת היא, תושבי גילה עכשיו סובלים, עם חפירות ועם שינוי בכבישים ועם כל הדברים, הם ירוויחו מזה בענק בשנת 2026, ככה לפי התוכניות, שזה עוד שנה. שנה וחצי, כן. שנה, תלוי איפה ב-26, בסוף או בהתחלה. שנה, שנתיים, הרכבת הקלה כבר תעבוד, והרכבת הקלה שמה היא, לצורך העניין, תעבור מגילה עד להר הצופים, בסדר? מטורף. ובאמצע יהיה לה נקודות ממשק עם הקו האדום. הקו האדום של הרכבת הקלה זה כל הרכבת שיש לנו כרגע, בנייני האומה, מרכז העיר וכל המסביב. כלומר, יכול להיות שמחר בבוקר אני אגור בגילה, ואני לא צריך שום אוטו, ואני לא צריך שום רכב אפילו, כי אני עולה על הרכבת הקלה, ומשם נוסע להר הצופים, או נוסע למרכז העיר כי יש לי נקודת ממשק, ויוצא משם ומגיע משם ישר לרכבת הכבדה, ומשם לתל אביב. ועוד דבר, בואו נדבר רגע על משקיעים. משקיעים הם אוהבים הרבה פעמים להזכיר דירות לסטודנטים. אז כל המשקיעים עד לפני כמה שנים התנקזו בעיקר באזור של האוניברסיטה העברית בהר הצופים, אבל מי שבהר הצופים, ובאזור שם בשכונה של גבעת צרפתית, ולכן היו שם המון בתים שסוחרים של סטודנטים שמזכירים בגבעת צרפתית, כי הם קרובים לאוניברסיטה. וואלה. תגיד לי... היום הם יכולים לגור בגילה, לעלות על הרכבת. כאילו עוד שנתיים, לא היום. עוד שנתיים, מחר בבוקר, לעלות על הרכבת ולהגיע לשיעור שלהם באוניברסיטה העברית בהר הצופים,